הרצון שלהם לחדש את ההתקפה שהייתה בבוקר לכיוון דרום כדי להתחבר עם אלה שבאים מדרום. עד כאן עבור. עוד תהיו מוכנים, אנחנו באותה מידה נצליח לעזוב אותם כמו בבוקר. 4 אם קיבלת, תבוא. ישבת גבוה, ראית את העולם ממעוף הציפור, ואני פה למטה מחכה שתחזור. היית האור שדלק בחיי, לא יודע איך ולמה חמקת מבין זרועותיי. חושב עליך בכל דקה שעוברת, מייחל שידליקו את האור ויגידו שנגמר הסרט, שנגמר הסרט. עכשיו את האור שדלק מיום האתמול, ואני בחלום פרוע מבקש שתחזור. היית האור שדלק בחיי, לא יודע איך ולמה חמקת מבין זרועותיי. חושב עליך בכל דקה שעוברת, מתפלל למגע בכתפי, מתפלל שיגמר הסרט, שיגמר הסרט. היית האור שדלק בחיי, לא יודע איך קרה שחמקת מבין זרועותיי. חושב עליך בכל דקה שעוברת, מייחל שתחזור הביתה, מייחל שיגמר הסרט, שיגמר הסרט. 27, איך אני נשמע בו?